אנחנו יודעות שכל המצוות של פורים הן באות מם. ומם, נכון? מגילה, מתנות לאביונים, שלוח מנות וכו'. הכל מתחיל באות מם, ומם בגימטריה זה 40. אנחנו יודעים שמשה רבנו, כשהוא ביקש עלינו רחמים, באחת מהפעמים שהוא עלה להר סיני, זה גם היה, כמו כל השאר הפעמים, 40 יום. יש עניין ב-40 יום האלה, ואנחנו ברוך השם קיבלנו יום האריכתא של רחמים, השנה ככה של לבקש הרבה ככה, הרבה זמן לבקש רחמים, אז באמת שאנחנו נזכה באמת לרחמים גלויים, באמת לדברים גדולים שאנחנו, עוד יותר ממה שאנחנו מדמיינות וחושבות. כתוב לנו שהחודש הזה נהפך לנו מיגון לשמחה. זה פשוט מדהים לראות איך הכל אצל בורא עולם כל כך מדויק. למה דווקא חודש אדר זה קרה? שמיגון לשמחה. אז קודם כל, כשאנחנו מתבוננות בשם אדר, אחד הפירושים המילוליים של אדר זה אדרת, כלומר כיסוי. ודבר נוסף, אדר הוא החודש האחרון בחודשי השנה, לפי חודשי השנה, לפי הספירה של התורה. והוא מבטא, אדר הוא מבטא זה משהו של סוף. זה משהו של סוף. סוף המכונה, סוף הרכב, סוף הזה, דברים הפחות נעימים. וכשאנחנו מדברים על כיסוי ועל הדברים הפחות נעימים, המציאות הזאת של הרחמים שנמצאים בכיסויים בכל מיני צורות וגילויים שונים בעולם הזה, זה מצב לא פשוט, זה מצב שמציב אותנו, שלא יהיה, אבל מה לעשות, בפני אתגרים, בפני התמודדויות וכו'. ואדם ממש, זה לא סתם שהוא נהפך לנו מיגון לשמחה, כי זה בדיוק העצה של חכמנו, של כל הדורות, שכשמגיע זמן של כיסוי כזה, זמן של העלם כזה, זמן של, אם זה אין כפרטים ואין ככלל, הפתרון, הם אומרים, מיגון לשמחה. זאת אומרת, מיד לצאת למקום הזה של השמחה, כמו שאומר שיח שרפי קודש, הוא אומר באות שמחה, שמחה בשפע שורשה, עצבות בדין שורשה. והנקודה היא שבאופן מאוד מאוד טבעי, אדם כן יורד למקומות של העצבות כשבאים המקומות המכוסים, כי אנחנו נמצאות כבר. אבל הפתרון שלה, אבל זה לא יעזור, כי מה שזה מושך חלילה, זה מושך עוד יותר דינים. זאת אומרת, הפתרון הוא רק השמחה, וכאן אני רוצה להביא איזשהו סיפור מהרבי מגור. לרבי מגור הגיע איזשהו חסיד, והוא התחיל להתנות בפניו את צרותיו. יש לו צרות בפרנסה, יש לו צרות בפה, יש לו צרות בשם. והחסיד היקר הזה, הוא באמת, הוא לא היה חסיד שבא לבקש ברכה והוא לא עושה כלום בהשתדלות, הוא דווקא היה אדם מאוד מאוד משתדל, והוא היה מאוד מאוד מדקדק במצוות, ממש דקדוקי עניות אפילו, ממש מדקדק, ככה מובא שהוא באמת מאוד מאוד הקפיד ועשה השתדלויות מאוד גדולות, והוא אמר את זה גם לרבי, הוא אמר לו, תקשיב, אני משתדל בזה, ואני משתדל בזה, ואני עושה את זה, ואני עושה את זה, וכל מה שאני עושה, זה מה שיוצא. אז אני באתי לבקש ממך ברכה. ואז הרבי מגור אמר לו, תקשיב, אני אתן לך עצה. תתחיל להיכנס לעבודת השמחה בשמחה. אז החסיד שמע את זה, וככה הוא אומר, אבל זה קשה. אז הרבי מגור ענה לנו מה לעשות, מה לא עושים בשביל פרנסה, מה לא עושים בשביל לקבל ישועה. זה מה שעושים. אז זה ככה העניין הזה. ובאמת בזוהר הקדוש מופיעה הבטחה, וכתוב ככה, כל המשמח עצמו מלמטה, מוסיפים לו שמחה אחרת נוספת
מלמעלה. וזה הבטחה שהיא באמת, היא גדולה, כי הרעיון הוא שבאמת כשאדם משמח את עצמו, שהוא עושה את כל ההשתדלויות כדי להיות בשמחה, הוא גורם לעצמו להגיע למצב שיושפע עליו שפע נוסף מלמעלה, יותר ממה שהיה אפילו מגיע לו, ואנחנו תכף נראה את זה. יש איזשהו אמרה, נקרא לזה אמרה, של רבי אפרים מסליקוב, שהוא אומר, כי בשמחה תצאו. כי בשמחה תצאו, כי בשמחה יוצאים מהצרות. בכוחה של השמחה לצאת מהצרות. עכשיו, הרב דסלר כותב שיש עניין לחזור על אותו משפט כמה פעמים. הוא אומר שכשאדם חוזר על אותו משפט כמה פעמים, זה הופך להיות אינסטינקט שבנפש, ממש ככה. ולכן העצה היא שכשאדם מרגיש באופן הטבעי, שהוא מתחיל ללכת לכיוון של העצבות, מתחיל לחשוב את המחשבות הנוגות והחסרות, קודם כל, זה לא אומר לא לטפל בדברים. תכף נדבר על זה, זה לא זאת הנקודה. הנקודה היא שקודם כל, להגיד לעצמנו, כי בשמחה תצאו. לתזכר את עצמנו כל הזמן, שעל ידי השמחה אנחנו נצא מהצרות. כי אנחנו יודעים את הכל, הכל ידוע והכל זה, כולנו יודעות את הכל, אבל הנקודה היא שזה צריך להיות גם בנפש שלנו, לא רק פה, אלא גם פה. והרב דסלר כותב שככל שאנחנו יותר ויותר נחזור על המשפטים האלה בעצם יביאו אותנו למקום בנפש שאוטומטית אנחנו עם הזמן, זה לא קורה לא ביום ולא בחודש ולא בחודשיים, זה ברור שזה לוקח את הזמן, אבל עם הזמן זה בדיוק מה שקורה, שברגע שאתה מתחיל להיכנס למקום הזה, אתה ישר קופץ למקום של השמחה. אני אומרת שאנחנו לא מנותקות מהמציאות, זה לא שאנחנו לא מטפלות בדברים, זה לא שאנחנו זהו, אני בשמחה, וזהו זה, זה לא עובד ככה. אלא מה? אני אומרת שעל גב הדברים האלה של הרב דסלר, שהוא כותב לנו שככל שאנחנו נחזור ונאמר כל דבר מספר פעמים זה יהפוך לאינסטינקט שבנפש, יותר מזה גם כתוב לנו שתת ההכרה מקבלת ציוויים ומקיימתן. זאת אומרת, זה הופך להיות גם משהו שיושב לנו שם בתת ההכרה שלנו, וכשאני מדברת על זה, אני אומרת, אנחנו צריכות להבין שבעצם יש אחד המשפטים החזקים, אני שמחה בחיים שלי. אני שמחה בעצם החיים שניתנו לי, בהם אני שמחה. ומהמקום הזה שאני שמחה בחיים האלה שניתנו לי, ובתפקיד הזה שבורא עולם, הוא נתן לי את החיים, הוא סומך עליי, שכנראה יש עוד הרבה דברים טובים להביא ולעשות בעולם, בעצם החיים שלי אני שמחה. וממקום חזק כזה שמחובר בעצם לאמונה בבורא עולם, שמחובר למקום הזה שבורא עולם סומך עליי, ונותן לי את הכוח לעשות חיל, מהמקום הזה של הכוח, מהמקום הזה של השמחה בחיים שלי, אני מתחילה לטפל בדברים הלא נעימים והמחוסים שדיברנו בהתחלה, אני מתחילה לטפל בהם, ואז אני מסוגלת גם יותר לטפל בהם. כי ברגע שאני נמצאת במקום יותר מחובר לבורא עולם, במקום של כוח, אז יש לי הרחבת הדעת. אני מקבלת גם מלמעלה כל מיני הערות כאלה, מה לעשות עם זה ומה לעשות עם... כי גם מבחינה פיזיולוגית, ברגע שאני במקום מקובץ, במקום של העצבות, במקום של הלחץ, במקום של כל המקומות הקשים האלה, אני מקובצת, אני לא מסוגלת אפילו לחשוב, לא רק זה. אני אגיד בקצרה, לא שאני הולכת כרגע ללמד פה על המוח, אבל אני אגיד בקצרה משהו ששייך לענייננו. יש לנו במוח נוירונים. נוירונים זה החיבורים החשמליים במוח, כל המוח שלנו מלא בנוירונים, בלי סוף נוירונים, המון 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 המון, חוכמתו של בורא עולם. וככל שאנחנו יותר ויותר
אומרות לעצמנו את המשפטים האלה, כי בשמחה תצאו, אני שמחה בחיים שלי, ואנחנו נראה עוד מעט עוד משהו. המשפט הזה למשל גם מהזוהר, גם כן לבוא ולומר, כזה מין משפט, שאמרתי אותו קודם, כל המשמח עצמו מלמטה, מוסיפים לו שמחה אחרת מלמעלה, זה עצמו כבר מרומם את האדם, לתזכר את עצמנו שבשמחה שבורא עולם נותן לנו להיות מקושרים לביטחון הזה בבורא עולם, הוא כבר נותן לנו עוד משהו מלמעלה. מה אנחנו בעצם מייצרות לעצמנו שם במוח? נוירונים של העושר, הנוירונים של העונג, כל הנוירונים של המקומות האלה, אנחנו יוצרות לעצמנו על ידי החשיבה הזאת, אנחנו מייצרות, והרגשות האלה, אנחנו מייצרות לעצמנו רשת מאוד מאוד חזקה ומסועפת של עונג ושל שמחה, וככל שהרשת הזאת יותר ויותר נהיית גדולה, הרשת של העצבות, הרשת של כל המקומות החלשים הולכת ומתפוגגת ונחלשת עם הזמן, כי אנחנו לא מתחזקים אותה. מקומות שלא מתחזקים במוח, זה ידוע, הם פשוט הולכים ויורדים. מקומות שאנחנו עושים איתם עבודה, הם הולכים ומתרבים, והמקום הזה של השמחה, לבוא ולעשות את הדברים האלה, מביא אותנו פה לדברים מדהימים, שכותב לנו, השומר אמונים, הוא כותב ככה: כמו שאדם מתאמץ בלחטוב עצים, טוב, אז אנחנו לא חוטבות עצים לצורך פרנסתנו כיום, אבל אנחנו מתאמצות בפרנסה. בדורות, בזמן שלו עוד חטבו עצים, הוא דיבר על חטיבת עצים, והכוונה היא לכל מאמץ בפרנסה שלנו. אז אנחנו מתאמצים בפרנסה. ככה האדם צריך להתאמץ, להיות בשמחה. זה גם מתחבר לנו לרבי מגור, שהוא בא ודיבר איתו על הפרנסה ומה הוא יעשה עם הפרנסה, וכל כך קשה לו בפרנסה. אז הרבי מגור אמר לו, במקום לחפש כל כך הרבה עצות מה לעשות, במקום זה תתחיל עם עבודת השמחה. ופה הוא באמת אומר, עד שהנפש הבהמית תתרגל להיות בשמחה, שהאדם יתאמץ להיות בשמחה. כך בעצם מפייסים את השכינה, ואז ספירת המלכות מתוקנת. אנחנו יודעות שספירת המלכות היא הספירה שהיא בעצם מעבירה אלינו את כל השפע בעצם מכל הספירות למעלה. היא זו שאחראית להעביר אלינו את השפע. אבל כדי שלא תהיה חסימה בהעברת השפע הזה, אז אנחנו, מה בעצם פותח? מה בעצם פותח בפנינו את כל הצינור הזה של השפע מהמלכות אלינו? זה השמחה. זה בדיוק, כי השמחה, אז זה מה שמתקן אותה. ולכן אין חסימה, ולכן היא יכולה להעביר את זה אלינו, וגם אנחנו הופכים להיות כלי שיכול לקבל בעצם את השפע הזה. ועל ידי זה הוא כותב השומר אמונים, שנדע שאנחנו עושות הנחת רוח גדולה ליוצרנו. כי כל הרצון שלו זה להיטיב איתנו, וכל הרצון של בורא עולם להשפיע נביאות של שפע. וזה הרצון של בורא עולם שמופיע בעצם גם במסכת ברכות, בדיוק זה כתוב שהקדוש ברוך הוא רוצה שנזכה למשוך מהחסדים הגדולים, ושלא לפי חשבונות, ולפנים משורת הדין, שזה מה שעושה לו את הנחת רוח. זה מופיע במסכת ברכות. ומהדברים האלה אנחנו רואים בעצם מה שכתוב בזוהר, שזה מדהים, איך כל העניין הזה של השמחה הפנימית, שאנחנו עושות המון תנועות חיצוניות בשביל לעורר את זה, וזה מעולה וזה נהדר, אבל לזכור שהכל אנחנו עושות בשביל לעורר בעצם את השמחה הפנימית שבנו, ויש לנו פה באמת איזושהי מטרה שאנחנו גורמות נחת רוח מאוד גדולה לבורא עולם בזה שאנחנו עושות את זה, כי בורא עולם כל כך רוצה לעשות לנו טוב. זה כל הרצון שלו, הרצון של הטוב להיטיב, כל כך רק רוצה את זה, וזה מדהים, כי גם הביטחון בעצם מביא לאותו מקום, והביטחון קשור לשמחה, כי על ידי זה שאנחנו ראינו, כמו שהוא כותב כאן בזוהר,
שהאדם נמצא במקום של ביטחון, שברגע שהוא משתדל, הקדוש ברוך הוא כבר מביא לו. כל הקטע הזה של ביטחון מעורר גם כן את המקום הזה של החסדים הגדולים, ואת זה מביא הרמח"ל במאמר הכיווי לרמח"ל, הוא כותב את זה שם, שהשורש של המילה של כיווי, שזה בעצם הביטחון שאנחנו קוראים אל השם, זה קו, שהשם בעצם, שמה אנחנו עושות, האדם עושה קו עד השם ממש, שזה מגיע עד השם ממש, אין מקדרגים, אין כלום בדרך, הכל נופל, כל המקדרגים, כל הדברים שנמצאים בכל מיני מקומות של התפילות שלנו חלילה, אין את המציאות הזאת כשזה בא ממקום של ביטחון בבורא עולם. הביטחון והשמחה הולכים ביחד, וזה בעצם מה שהוא כותב, שבעצם אז יורד השפע מהמקומות הגבוהים יותר, מהחסדים הגדולים, גם שלא לפי מה שמגיע לאדם, וזה בדיוק מה שהוא כותב כאן, ההבטחה על השמחה, זה בדיוק אותו דבר. שהזוהר כותב לנו, שמובטח לנו שאם אנחנו נשתדל בשמחה, אז אנחנו נקבל גם מה שלא מגיע לנו בעצם לקבל. ואני שמעתי פעם את אליהו שיר שאומר משהו מהמם, הוא אומר שכאילו כבר להודות לבורא עולם על הישועות שהוא כבר מוריד לנו מלמעלה, כבר להגיד לו את התודה. ואני חושבת שהתודה זה משהו שעוזר גם מהצד הרוחני, כי באמת כתוב בתהילים, השם צילך על יד ימיניך. זאת אומרת, לפי איך שאנחנו הולכות, ככה ההנהגה הולכת גם איתנו. לפי איך שאנחנו מתנהלות, ככה ההנהגה הולכת איתנו, אבל זה גם מהצד של הנפש שלנו. שברגע שאנחנו באות ומתחילות להגיד תודה לבורא עולם ולפרט על מה יש לנו להגיד תודה, אני חושבת שהנפש שלנו מקבלת איזשהו רוגע כדי להבין כמה הקדוש ברוך הוא, כמה אנחנו מושגחות וכמה יש לנו, ובעזרת השם שנזכה באמת הפורים הזה למשוך באמת על ידי השמחה הגדולה וכל ההשתלות הזאת שבאתם פה הערב, כולם עזבו את כל המשלוחי מנות והסעודה של מחר. אנחנו בירושלים, אז יש לנו קצת הנחה בקטע הזה, אבל עדיין יש לנו עוד מה להכין הלילה ומחר, ועזבתם את הכל ובאתם פה לכבוד השמחה, לכבוד בורא עולם. אז כבר, איך אומרים, כבר התחלתם להוריד את השפע מהמקומות הגדולים, אז באמת שאנחנו נזכה לראות את זה ממש בנראה ובנגלה לגמרי, את כל הישועות, שנזכה למשוך אחד הזה, גם כל אחת לענייניה האישיים, וגם לכלל שבאמת הקדוש ברוך הוא ירחם על כולנו, ויגאל את כולנו גאולה שלמה מהחסדים הגדולים, ברחמים ובניסים גלויים, שהחיילים שלנו לא יצטרכו להיכנס לשום תופת של שום אויבינו, שעוד לפני כן כבר הקדוש ברוך הוא, בדיוק, חרבם תבוא בליבם וקשתותם ששברנה, בורא עולם כבר יעשה את הניסים והנפלאות, ושנזכה לראות עוד אחד הזה את כל החטופים והחטופות חוזרים לשלום, בריאים ושלמים, ושנזכה לכל הישועות. אמן, בעזרת השם. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה.